תראו שאיך שאני בועט לשם. גול! זה היה גול. עכשיו שעם הכדור, תראו ששם ילדים, חבר'ה, שאני רוצה לראות לכם. תראו. וואו, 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 מחיאות כפיים. תראו אם שאני עושה. ואז, ושאז מנהיג שאת הכדור הזה תראו שחסן בועט. וואי, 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 וואי. ושלא תגמרי שאת הסרטון. שלא תגמרי שאת הסרטון. יש פה שניים של מסי, של רונלדו, של רולנדו, של נאמר ושל מסי. וקוראים לנעליים הזאת של מסי. ושהם הולכים, הם בועטים ככה ושהם חוטפים למסי בשיבוט גבוה ושלא סיימתי. תראו, אם שאני נועל את זה, אז זה נופל לי. אם זה נועל שזה, אז זה פול לי. אם זה שאני נועל על זה, זה לא מתאים לי. זה שלא מתאים לי. אז ביי! ביי יוש. ביי שחקן. ביי. ביי ביי חבר'ה. ביי!